שלום חברים, היום אושפלו זה שם כללי לתבשיל אורז, בשר, גזר ועוד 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 שיהודי בוכרה הביאו לארץ הקודש. זה שם כללי לתבשיל מרכז אסיאתי שיש לו המון גרסאות שונות. אני מכין היום גרסה בסיסית לפילאב מעמק פרגנה. בעיניי זה אחד הטעימים שיש, הפילאב עם אחד הטעימים שיש. כל המצרכים, כל הדברים שיש לפני עכשיו, כמובן הם יעברו לקזן, שם המקורי של הסיר הזה. פילאב הפרגני למעשה זה אורז מאוד ספציפי בדרך כלל, צ'ונגרה או דף זירה יותר מדויק, גזר, בצל, כמובן בשר, שומן כבש, כבר מומס, ליה, זירה, כמון, מלח וברבריס. ברבריס זה הדבר החמצמץ הזה שהוא מאוד מאוד מוסיף לטעם. אופציונלי, לא חייב להיות פלפל, שום. בדרך כלל זה מאוד מוסיף לטעם של הפילאב. כמה מילים על האורז. הפילאב הפרגני מאופיין בדרך כלל באורז שנקרא דף זירה. זה אורז שעבר תסיסה של כמה שנים, אורז מאוד מיוחד, מאוד מאוד טעים. אפשר לקנות אותו גם בארץ, אומנם צריך קצת להתאמץ בשביל זה. היום התבקשתי לא להשתמש בו, למרות שיש לי אותו, כן? התבקשתי להשתמש באורז עגול אוסטרלי שהוא נפוץ בכל סופר, אחד הסוגים הטעימים, רק שצריך קצת להכיר אותו כשמבשלים, כי מאוד קל להפוך אותו לדייסה, אז טיפה מיומנות, כמו כל דבר למעשה. אני צריך להכין את הכל עכשיו, חיתוכים, ואז אנחנו נחזור כבר לסיר. דבר הראשון, מחמם את הסיר, וליה. לקילו אורז צריך משהו כמו 300 גרם של שומן. כאן יש משהו כמו 150 גרם של ליה מומסת כבר. ואני מוסיף עוד שמן צמחי. שמן מזירי ענבים כמובן, גם עוד תוספת, נחמדה מאוד. אני עושה את זה לפי התחושה, אבל בגדול, ואני מכיר כבר את הסיר הזה ואת הנפח, זה הכמות שאני צריך. במקור משתמשים בשומן כבש בלבד, אבל אם אין, אפשר לערבב גם הכל בסדר. טוב, אני ממתין עד שהשומן יומס לגמרי, הוא ממש חייב להגיע לטמפרטורות מאוד גבוהות, עד שאני אראה קצת אפילו עשן טיפה שיוצא. זה טמפרטורה של טיגון בצל, זה משהו כמו 200-220 אפילו מעלות. אני לא משתמש במתחום, אבל אני כבר לפי התחושה מכיר את הסיר שיש לי. משהו כמו 10 דקות, בהחלט זה לוקח לחמם ולהכין את השמן, עוד לפני שאני מכניס לתוכו בצל. אגב, כמה מילים על בצל, כמה בצל צריך? אצלי משהו כמו 200 גרם. במקרה הטוב, יותר זה אחד הסיבות לאורז שהוא לא בדיוק אחד. הפרופורציות לפילאב הנורמלי זה קילו בשר, קילו אורז, קילו של גזר ומשהו כמו 200 גרם של בצל. עכשיו, אוטוטו זה חם והבצל מגיע לתוך הסיר. טוב, האש הזה לא מספיק לי, אז אני מעביר אותו לבוק. צריך אש ממש חזקה עכשיו. ועכשיו אני בודק את השמן, למרות שנראה לי שהוא מספיק חם. מעולה. בצל. זה הצליל. יש פילאבים שלא חייבים לטגן בצל ממש עד להזהבה מלאה. ברוב הפילאבים, אם לא בכולם, המרכז האסייתיים, בצל מטגנים ממש היטב. טוב, אני חותר גזר עכשיו. אני מבין שבארץ הקודש כולנו חלק מ-Innovation Nation או Startup Nation. ראיתי כמה מומחים שמשתמשים בפומבייה שחותכים גזר
לא מגרדים גזר לכאן. אנחנו לא רוצים דייסה, אנחנו רוצים גזר ולהרגיש את הגזר. זה הדבר הכי לא מתאים לתבשיל הזה. סכין, קצת להתאמץ, לא נורא. אני לא רואה בזה מאמץ בכלל, זה נהפוך הוא. זה יכול להיות בילוי משפחתי נחמד לכמה אנשים. לא לשכוח על ה... אוקיי. אגב, יש כמה שיטות של חיתוך גזר. אפשר לחתוך את זה ככה, אפשר לעשות את זה באלכסון. אני אוהב לעשות את זה בצורה הזאת. עכשיו זה יהיה גם ארוך. הבצל כבר מתקרב לרמת טיגון שאני צריך אותו בסוף. עוד ממש דקה אני מכניס לכאן בשר. זהו. מהר בשר מכיוון שאני לא רוצה לשרוף אותו עכשיו. אם מישהו חושש שהבצל יישרף, אז ממש לא. הוספתי לכאן בשר, הבצל היה חם, הבשר עכשיו קר, הוא קירר את הכל וזה יתוגן היטב ביחד. אחרי שהכנסתי בשר אני לא נוגע בכלום פה. אני חושב שזה לא יזיק טיפה להוסיף כמון. וואו, ארומה ישר. אחרי שהוא נפגש עם השמן החם. גם מלח לא יזיק טיפה. אני מטגן את הבשר עד לרמה שאני רואה שאין כאן כבר מיצים, מיצי בשר כבר לא קיימים, שיש שמן, שיש קרום על הבשר. זהו, שמן שקוף. אני מוסיף גזר ומתחיל לטגן אותו, מנה אחת. טוב, וישר ערבוב. להבדיל מכמה סוגי פילאב אחרים, בפילאב הזה, בפילאב הפרגני, מטגנים את הגזר ביחד עם הבשר והבצל. ועכשיו הריח של פילאב אמיתי באמת. טוב, אם אני הוספתי גזר, אז זה אומר שאני מוסיף עוד קצת כמון מיד, כי כמון והגזר זה השילוב המנצח תמיד, ומלח גם, משהו כמו כף. זהו, וכל התבלינים. אני ממשיך לטגן גזר, האש עדיין גבוהה. אני צריך להביא אותו למצב שהוא יהיה מאוד גמיש ומאוד אלסטי. ואז השלב הבא, זאת אומרת מים. זה מה שמאפיין את הפילאב הזה, פילאב פרגני, שהכל מטוגן, כולל גזר, ואז מתווסף לכאן נוזל, מתבשל, כל מה שיש בסיר מתבשל ביחד, ורק אחר כך הוא נפגש עם האורז. עוד קצת, עדיין לא ממש. אני בודק אותו, צריך להיות קצת יותר אלסטי. טוב, בינתיים יש עוד כמה דקות שהגזר יתבשל. אני חושב שהזמן המתאים להשרות את האורז. טוב, איך אני משרה אורז? מים חמים, משהו כמו 60-65 מעלות. כמה כפות של מלח, חובה.
אם מישהו דואג שיהיה פה מלוח מדי או משהו יקרה לזה, אז אנא לא דאגה. כל המלאכות תלך, והאורז עכשיו הוא יספוג את הכמות בדיוק שהוא צריך. זה למעשה הסיבה שאני ממליך את המים. זהו, אורז יכול לנוח. יש לו עוד איזה 40 דקות לעמוד. וכאן נראה לי אנחנו כבר מסיימים את הטיגון. אני צריך מים חמים. אני ארתיח עוד קומקום. זה הריח של ביחד הזה. בשר, בצל וגזר, זה הריח של פילאב. אני מערבב את הכל מאוד מאוד בעדינות, כי אני לא רוצה לשבור פה את הגזרים לחתיכות ולרסק אותם. זה הגזר. זה המצב של טיגון טוב. עכשיו הוא מאוד אלסטי, וזה הזמן המתאים להוסיף מים, להנמיך אש ולהשאיר את זה חצי שעה, 40 דקות. אני לא צריך אש גבוהה עכשיו. זהו. מוסיפים לכאן מים. בגדול המים אמורים טיפה לחסות את התכולה של הסיר, של הקזן. אני קצת עובר בתחתית, כי אני רוצה להרים את כל המיצי בשר שהצטברו ונדבקו לתחתית הסיר, כי אני לא רוצה ששום דבר לא יישרף שם. ושוכחים את הכל ל-40 דקות. טוב, הכנסתי שום ושני פלפלים חריפים. בדקתי שהם שלמים, כי אני לא רוצה אותם פגומים, כי במידה והחריפות תתפזר בכל הסיר, ואני ממש לא צריך את זה. עוד טיפה מים. חוזרים לכאן עוד 40 דקות. עברו 40 דקות, הכל נפלא כאן בפנים. אני מוציא שום, כי הוא יפריע לי לאורז, גם הפלפל. עכשיו הסיר עובר לאש גבוהה. לפני אורז אני חייב שהכל פה ייבעבע כמו שצריך. אני עושה את זה מסיבה נורא פשוטה, כי אורז חייב להיפגש עם הנוזל בטמפרטורה מאוד גבוהה שמונעת ממנו להוציא עמילן. בטמפרטורה בסביבות 80 מעלות האורז מוציא המון עמילן. אז בשביל להימנע מהטקסטורה הדביקה של האורז, בזמן שאני מכניס אותו אני צריך כמה שיותר מהר לעבור את הטמפרטורה הזאת. עכשיו זה מתחיל לבעבע, עוד דקה אני בינתיים מכין את האורז. האורז שטוף היטב, מושרה, שטוף, עכשיו הוא נכנס לתוך הסיר, ממש במנות קטנות, לא בבת אחת. אני פשוט מפזר אותו. עכשיו אני מפזר את האורז ממש בצורה שווה. אגב, עכשיו זה הרגע המתאים להוסיף קצת חמיצות, וחמיצות זה הברי הזה שנקרא ברבריס. טיפה אשטוף אותו גם. עכשיו טיפה להנמיך את האש. יש מי שמוסיף מים בשלב הזה. אני חושב שיש לי פה מספיק זרווק, מספיק נוזל, שהאורז יספוג, אז לכן אני בינתיים ממתין עם הוספת מים נוספים. נראה בהמשך אם אני אצטרך, אז אני אוסיף עוד. מטרה שלי עכשיו לבשל אורז עד 80-90% לפני שאני עובר לשלב הבא. זה כמון בפעם האחרונה שאני מוסיף. זהו, עם כל התבלינים אנחנו סיימנו.
ממש עכשיו רואים שהאורז מתחיל לקלוט את המים, את הנוזל, והמטרה שלי בגדול זה להגיע איתו למצב שהוא מוכן, משהו כמו 80-90%, ואין בסיר מים בכלל. מאוד קרוב. אני מתקרב לפעולה האחרונה שאנחנו עושים עם האורז. אני מפסל פה סוג של הר. זהו, אין נוזלים יותר. התאדו. ונשאר פה קצת שומן, שאנחנו רואים שעדיין מבעבע. עכשיו השלב האחרון והחשוב ביותר, האידוי, שזה חצי שעה, 20 דקות, 40 דקות, בגדול זה לא כל כך משנה כבר. הנה, יצא לי הר ממש יפה, נוזלים אין, עכשיו אני עובר לשלב האידוי, 20 דקות, חצי שעה, מספיק. מגבת, אני עוטף את המכסה במגבת. אש מינימלית, מפזר חום, מחזיר את הסיר עליו, על המפזר חום, שכחתי, אני מחזיר שום ופלפל. זהו, חצי שעה, אנחנו חוזרים, והכל יהיה מוכן. עברו 40 דקות, קיביתי כבר את האש, מאז עברו עוד 20 דקות, זה רק טוב לפילאב, אני פותח עכשיו ונראה את התוצאה. נראה ממש יפה. מה שמאפיין את הפילאב הזה שמערבבים את כולו, לפני, צריך להוציא שום, גם פלפלים. ועכשיו מערבבים את הכל. נראה ממש טוב. להבדיל מסוגים האחרים של פילאב, פילאב בנוסח פרגנה מערבבים הכל. אפשר להגיש. נראה מדהים. טוב, זה מה שיצא. עכשיו טעימה קטנה לא תזיק. מה שהכי מעניין זה האורז. נפלא. בשר. הפילאב יצא נפלא. אני ממליץ להכין לכולם. לא כזה מסובך. אם אהבתם, מוזמנים להירשם לערוץ, לשים לייק, לשתף עם החברים. נתראה בסרטון הבא.